הנה, אפילו ניסי מצליח לצוף פה. איזה יופי, ים המלח. פשוט מקום מדהים. והנרגילה מחוברת לצלם, כמו שצריך. ניסים, תגיד איזה משהו חכם למצלמה. משהו חכם? בדרך כלל אין לי, אבל אני חייב להגיד, מי שלא הגיע, פספס, למה חבר'ה, פה רגיעה מטורפת. לא יודע אם שמעתם, אבל הוא אומר מי שלא הגיע, פספס. לא יודע אם שומעים אותך משם. יש פה רגיעה מטורפת, אל תדאג מותיקותי, אם לא ישמעו אותי המצב שלי גרוע. סגי בחיפה עכשיו שומע אותי, כמובן לא שומעים אותי. כן, מדינה קטנה. איזה יופי. תלם את הקרוי שיוצא מהמים. הופה. תשמע, אומרים שזה טוב לסלוליטיס, אחי. זה לא מוריד משקל גם במקרה. וואי, ממש. זהו, אתה יכול להפסיק. למה?